Andala. Ish ka sa katang po tadi. Hi, how are you? What's up? Can I have a menu? Please? Hi. ראיתי, אתם מוכרים אסידה, יש זה בא עם רוטב תגליה, ואיך קוראים לרוטב השני שבא? יש תגליה ויש באמיה ויש הירוק. הירוק, איך זה נקרא? הירוק, יש באמיה. פה אתה יכול להסתכל. הירוק זה? כן. זה חסר, זה מולוכי, אבל זה חסר, אבל יש באמיה. יש באמיה עם תגליה. באמיה ותגליה, איך נקרא הירוק ב... הירוק זה מלוכיה. מלוכיה, כן. מלוכיה. אין מלוכיה? מלוכיה זה חסר מה שיש בבמיה. בבמיה. כן. אוקיי. אז זה 40, כן? כן. אוקיי. אפשר במקום המלוכיה שיהיה, אולי תשים... בסדר, במקום המלוכיה אפשר שווית? אוקיי, אז שיהיה אסידה עם שווית, באמיה ותגליה? רבה. מקבלים אשראי? רבה. איפה פה המזגן? אני חושב שזה ליד המזגן. אני עובר לשבת ליד המזגן, נורא חם לי, בסדר? כן, אני יושב פה. בסדר, אני עובר ליד המזגן, פשוט אני... החום הורג אותי, אני... מלוכיה, מלוכיה. געגעתי למלוכיה, יהיה לכם או ש... זה שווית? כן. תגליה וזה באמיה. זה מלוכיה, אני רואה מלוכיה. לא, זה באמיה. אוקיי. לא קורה. מתי מלוכיה? מלוכיה זה, אני לא... אתה לא תעשו יותר? מחר לא יהיה, אבל ביום... מחר לא יהיה, אבל אחרי שבת זה... השבוע הבא יהיה? טוב, זה החריף, כן? זה החריף. זה קטלני, זה... זה הדבר הכי חריף שאכלתי בחיים שלי, כל החיים שלי. זה כמו שצריך, זה. אסידה. Thank you.
אפשר בבקשה לארוז את מה שלא הצלחתי לסיים לאכול? מה, זה לקחת? כן, טייקאווי, את הכל. כמה אני צריך לשלם? ריבוס. את הכל, כן. גם חריף? חריף ולא ביחד, אני אמות. זה נפרד, אם אפשר גם את הירקות או שלא חייב, אם אפשר גם את הירקות אבל לא חייב, את החריף אני רוצה בזה קופסה קטנה ככה. החריף אתה רוצה? כן, כן, הפעם לא יצא כמו, אז הלכתי למות, אז חשבתי אני הולך למות. כן, היה חזק? אז? חשבתי הולך למות, הפעם נעזרתי, רק נתתי נגיעה ככה, אני יודע להיזהר, זה מסוכן. זה, אנשים אומרים צחוק זה חזק, לא יודעים מה זה, לא יודעים מה זה השטה הזה. אז אני יש איזה, יש לי איזה שקית נקייה, אני יכול לשים כל טוב. כמה צריך שלם? 40? כמה אני צריך לשלם סך הכל? כמה אני צריך לשלם? 40? 40 שקל. אוקיי. מקבל אשראי? אפשר, כן. אני אשים, יש לי ספקיקי. יש לך את המסוף של הוויזה, אשראי? למה אתה מקבל אשראי? אתה עזמה, אתה מקבל ויזה? רק מזומן. רק מזומן? אין בעיה. אין בעיה. בבקשה, 45 אני משאיר, שמור את העודף, אני משאיר 45 על השירות גם, טוב.